אנחנו למעשה נמצאים, בעזרת השם, במעשה מעבדת בת מלך, אבל גם התחלנו הקדמה, שעוד לא סיימנו אותה, להסביר את כל הרעיון של הסיפור המעשיות, כמו שאמרנו. אז דיברנו על זה שיש מצב, רבנו אומר, שאנשים ישנים את ימיהם. כן? דיברנו, מה זה מצב שינה? מצב שינה זה מצב שבו אדם הוא לא ערני, כן? והוא מתנהג על פי מצוות אנשים מלומדה. זאת אומרת, מה שלימדו אותו, מה ש... כן, הוא לא מנסה לשים לב, כן, בעצמו, לחפש מה רצון השם ממנו. מה... אנחנו מדברים פה על משהו שהוא מעבר לשולחן ערוך. לא ערני ללב שלו. כן. זאת אומרת, לא ערני, עכשיו, הוא גם לא ערני למציאות לראות את האלוקות בכל דבר ודבר, כן? הוא רדום, זה המצב של השינה, כמו שאנחנו בעזרת השם נרחיב, מה שהמלבים אומר, שנרדמתם בחיק אבלי עולם הזה, כן? בואו נראה פחות או יותר עד איפה הגענו, ומשם אנחנו, דיברנו על העניין הזה, זה הרוח תרדמה, ודיברנו על המצב המתוקן, המצב המתוקן. מה הפסוק הזה? מה? שכן, שנסך השם עליכם רוח תרדמה בישעיה. ישעיה. כן. כן. ולעומת זאת, בירמיהו למד, שם דיברנו על עניין שני ימים באים יום השם, וקראתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. ואז נתתי תורתי בקרבם והליבם מכתבנה. שזה בעצם עניין שהתורה נובעת מתוכנו. מה זה התורה? בעצם רצון השם. אבל זו תורה שבאה מתוך חיפוש, זו לא תורה שבאה מתוך שמישהו אחר לימד אותך, לכן נאמר, ולא ילמדו איש את אחיו ואיש את רעהו דרו את השם. כי זו תורה שאני לא יכול ללמד אותך. אז אתה בעצמך חייב לחפש, ואנחנו בעצם צריכים לקבל דן עם דן את העניין החיזוק הזה, כן? אבל את העצה עצמה לא שייך. לכן בברסלב לא שייך לתת עצה. אתה לא יכול לתת לשני עצה. כי העצה נדרש שאתה בעצמך תחפש אותה. שאתה תצעק, בדיוק. כמו שאמרנו, התורה היא תמונה, כן, כן. ואתה תגיד, יש תמונות, תדלך, אחרי שתצעק, בגלל הקטעים. כן, בדיוק. העצות של רבינו זה חוטט, העצות של רבינו. מה? העצות של רבינו, כוונה, כאילו, חצה, בקשר לזה. לא כבר נגיד לו עצה חוותית. לא, אבל עכשיו אנחנו מדברים על עצה, מה אני עושה פה בעניין הזה, מה אני עושה בעניין הזה, אתה מבין, דברים, כן. זה פרטית כזאת, כן. יפה, טוב. אנחנו קצת חזרנו על מה שדיברנו קצת, ואני רוצה להתקדם בעזרת השם. למדנו את המדרש שעל, כן, כי אם בתורת השם חפצו, זה אברהם אבינו, ששתי קידותיו הפכו לשני רבנים, כן? ואז רשי אומר, אני ישנה, שימו לב, דבר מעניין, אני לא יודע אם דיברנו על זה. רשי אומר כך, אני ישנה, וליבי ער. אני ישנה, כשהייתי שלווה ושקטה בבית ראשון, נואשתי מעבוד הקדוש ברוך הוא כי ישנה ונרדמת. דיברנו על זה? לא. פה זו נקודה מאוד חשובה. שימו לב, איך הלשון של רשי נפלא. מה רשי אומר? כשהייתי שלווה ושקטה בבית ראשון, זאת אומרת, לא היה בעיות, לא היו ירידות, לא היה סתר פנים. כל המצב הזה גרם למה? למצב שבעצם... הכל טוב. הכל טוב, והכל טוב הזה, זה גרם לי למה? נואשתי מעבוד הקדוש ברוך הוא כישנה ונרדמת. אנחנו מכירים את המונח יאוש, מתי אנחנו מכירים אותו? לאיזה עניין? שאדם עכשיו... מנסה ולא מצליח, כן, איך אומרים, אחרי הרבה הרבה כישלונות, אז אדם מתייאש. פה רש"י מגלה לך, יש פה סוג ייאוש חדש. לפעמים זה בא מתוך הצלחות. ייאוש שבא מההצלחה. התייאשתי מלחפש. כן, זה לאו דווקא ייאוש שבא מכישלון, לפעמים זה בא ייאוש שבא מתוך הצלחה. מה? זה מה שאנחנו נראה בעזרת שם. אז זה נועדתי מעבוד הקדוש ברוך הוא. מה זה עבוד? יש פה עניין של עבודה. יש פה עניין של לעשות משהו מעבר למה שאתה מורגל.
כי לפעמים הבן אדם נכנס איזשהו, כן, סדר של הרגל מסוים, כן? אז הוא לא, זה לא עבודה, הוא לא עובד, כן? אין פה. עכשיו, אנחנו גם לא מדברים על איזשהו סוג של מאמץ מטורף, שאתה תשבר אחרי כמה שבועות, אחרי כמה חודשים. אבל איך אומרים, תעבוד, תעשה משהו, משהו מעבר להרגל שלך, מה, כן? זה, אז זה נואשתי מעבוד הקדוש ברוך הוא, אומר רש"י, כי ישנה ונרדמת. זה מה שאנחנו נראה בזאת שגם בסיפור, שהשני למלכות, כן, הוא מגיע למבצר, והכל שם מסודר ומתוקן, ולא מפריעים לו להיכנס, רק בעובד מחדר לחדר וכל וכולי, ואחרי שנים של חיפוש, ואז הוא הולך ויושן לו, שוכב לו בקרן זווית, כשמגיעה בת מלך, הוא מסתכל עליה, מיד, כן, אני מכיר אותך, אתה בת שם, בת מלך וכו' וכו'. משהו זה תמוע לך, תגיד, מה? מה זה לקפוץ? זה משתורם, שנים הוא אתה מחפש, עכשיו הגיע, אתה כן, אני מכיר אותך, אתה בת מלך, של המלך, של הרכה. למה? ומה היא אומרת לו? כאן זה הלא טוב. כאן זה הלא טוב. מה זה הלא טוב? הכל סדר, והכל מסודר, ויש לך הכל. אתה מבין, האוכל, ואין בעיות בגשמיות, אין בעיות ברוחניות, אין בעיות עם הילדים, אין בעיות עם השלום בית, אין בעיות, בקיצור, הכל מתוקן, וזה נותן לך עכשיו אפשרות לישון טוב יותר. מתכון, מתכון מעולה לשינה עמוקה. תרדמה. תרדמה עמוקה, לישון טוב, קרית טובה, פוך טוב, טמפרט שקט, הכל טוב יפה. אתה ישן טוב, כן? לכן אמרה לו, אתה לא יכול להוציא אותי, כי אם שתהיה, בוחר לך מקום ותתגעגע. אתה לא יכול להוציא אותי, אתה חייב להתגעגע. ועכשיו, יוצא מפה שדווקא המצב של האסתר פנים עוזר לנו להתחיל לחפש. אתם מבינים למה כתוב? כי נסך השם עליכם רוח תרדמה ויעצם עיניכם? מי עומד מאחורי כל הסיפור הזה של השינה? השם. מי גורם מאחורי הסיפור הזה של ה... של ועבדה חורמת חכמה ובינה נבנה, יוסיף להפליא את העם הזה הפלא ופלא. למה? זה הפתרון. כי זה הפתרון, בשביל מה? שלעורר אתכם לחפש באמת. לא שיהיה חיפוש כזה על חצי קלאץ', כן? כן? איך אומרים? בסדר, אני מחפש. אלא באמת, אתה מבין שזה מצב שאני צריך את זה בצורה נואשת. לכן, מי שעומד מאחורי הסיפור הזה, זה הקדוש ברוך הוא. הוא יצק עליכם את הרוח תרדמה, הוא גרם להעלים את החוכמת חכמה ואת בינה תבונה וכו' וכו'. כל זה כדי להביא אותנו למה? לחיפוש האמיתי. אז לצא, ולכן נאמר על משכבי בלילות, ביקשתי את שאהבה נפשי. מה זה לילות? לילות זה מצב של הסתר פנים, כן? דווקא לילות, אז זמן שאדם נמצא בהפצת הפנים, אז הוא נמצא באיזה מצב? של ביקשתי את שאהבה נפשי. אז הוא מתחיל לבקש. הוא מתחיל לחפש. לא כתוב בימים, כן? ביקשתי את שאהבה נפשי. בדיוק. אז יצא מפה שדווקא על משכבי בלילות, כן? אז וזה גם מה שאמרו חז"ל, כן? שאברהם אבינו מלמד שזימן לו הקדוש ברוך הוא על הפסוק, כן? אברך את השם אשר יעצני, אף לילות ישרוני חיליותיי, כן? מלמד שזימן לו הקדוש ברוך הוא שתי חיליותיו כשני רבנן. והיו נובעות, מלמדות אותו חוכמה כל הלילה, עד עוד הכתיב, ואחת השם יושב יצני, אף לילות יישאו לחיליותי. כלומר, הפתרון זה דווקא מצב שבו האדם נמצא בחרון אף לילות, לילות, שזה הסתרה, ודווקא זה מה שגורם לו להתעורר, כן? עכשיו, כמו שאמרנו... לא, אני רוצה מזה שהמצב האוטומטיבי זה בחינה הזאת, שזה כאילו, זה ממש כמו התגדות, שזה ליום, לא יום ולא לילה. כן. זה בעצם חצי יום, חצי לילה, אתה חייבת היום בשביל... זה ערב. זה מצב ערב, ערב זה מעורב מיום ולילה. המצב המתוקן. כן, כן. המצב המתוקן זה הכנה לחיפוש. כמובן, אם אין חיפוש, אז זה עדיין לא הביא אותך לתכלית. הרב, אחרי זה גם אין הסיפור של החיפוש. לא, יש חיפוש בקדושה כאלה. כשהרב מתגלה, כשהמשיח יעבור עוזר, גם אין הסיפור. מבחינה מסוימת, אבל עדיין, עדיין, כן, אבל עדיין, עדיין, כן, בדיוק, לחפש עוד ועוד את גדולת השם יתברך, כן. אבל כמו שאמרנו, כשאתה לא מחפש, אז אני אגרום לך לחפש, על ידי ההסתר פנים. יפה.
עכשיו, זה מה שאמרנו, עכשיו בואו נבין, עכשיו למה צריך סיפורי מעשיות בשביל זה? למה דווקא סיפורי מעשיות, כן? אז רבן אומר בתורה סמך, כשצריכים לאדם לעוררו משנתו, צריכים לספר לו מעשיות. וזה בחינת, השם פועלך בקרב שנים חייהו. שימו לב, יש שני סוגי סיפורי מעשיות. יש סיפורי מעשיות בקרב שנים, שזה בתוך מסגרת של ה-70 שנה. גם אנחנו נראה שהשני למלכות, בפעם הראשונה הוא נרדם, כמה שנים. זאת אומרת, בתוך ה-70 שנה. לא נרדם, כן? ואז כשהוא התעורר, בשנה אחת בעולם, אז המשרת סיפר לו המעשה. אחר כך שהוא נרדם 70 שנה, שהוא התעורר וסיפר לו כל המעשה. אז בהתחלה הוא סיפר לו סיפורי מעשיות בקרב שנים. כן? ואז כשהוא התעורר בפעם השנייה, שהוא אחרי שהוא ישן כל ה-70 שנה, שעכשיו כבר לא מעולים סיפורי מעשיות כאלו, אז הוא סיפר לו כל המעשה. כן? זה דיוק שאני דייקתי. בעזרת השם, כן? בכל אופן, אז רבן אומר בתורה סמר, וזה ברכינת, השם פועלך בקרב שנים חייהו. מה זה חייהו? פרש רש"י עוררהו. וזהו, פועלך, היינו סיפורי מעשיות. בקרב שנים. בקרב שנים. תכף אנחנו נראה למה זה פועלך. היינו בחינת מעשיות של 70 פנים שהם 70 שנים כנ"ל, היינו שמעוררים אותו על ידי סיפורי מעשיות, שהן בקרב שנים, היינו המעשיות של 70 פנים. כן? אז רבי נתן כותב על זה בליקוטי הלכות, וזה בחינת סיפורי מעשיות של צדיקי אמת, שעל ידם הם מעוררים מהשינה. מה? וזה בחינת סיפורי מעשיות של צדיקי אמת, שעל ידם הם מעוררים מהשינה. דהיינו מה שיש בחינת בני אדם שישנים את ימיהם, על ידי שנסתלק פניהם, שהוא שכלם האמיתי. שזהו בחינת שינה, ואי אפשר לעוררם על ידי התורה, כמו על ידי סיפורי מעשיות, שמלבישים בהם הפנים של התורה. לכן בתורה, רוב תחילת, זאת אומרת, אנחנו רואים שכמעט כל ספר בראשית, בחלק גדול משמות, וגם יש לנו גם במדבר ובעוד מקומות, יש לנו בהתחלה, זה מתחיל בכלל עם סיפורים, לפני שאנחנו מתחילים עם תורה. למה? למה? כי כדי, לפני שאני הולך לצוות עליכם מה לעשות, דבר ראשון, מה אני אמור לעשות לך? לעורר אתכם, לא, מה יקרה? אתה תעשה את זה כמו רובוט, כמו חולה ירח. מה? אין לי לצוות אותו. כן, אין לי לצוות. וגם אם תעשה, גם במידה, וגם, כן, פינוקיו, כן, מושכים אותך בחוטים. כן, אתה נמכן... וזה לא העניין, העניין שזה יבוא ממך, שזה יהיה פה בעל בחירה. אז דבר ראשון צריכים לעורר אותך, לכן מספרים, מתחילים מסיפורי מעשיות. עכשיו, הסיפורי מעשיות האלו זה תורה, כי אם תחסר עוד אחת מהם, כל הספר תורה פסול. יוצא שזה חלק מהתורה, זה לא איזשהו משהו נספח לתורה, ואיך אומרים, השתמשנו בזה, עכשיו בוא ניגש לתורה. לא, זה חלק מהספר תורה. וזה קשור לבד שמשהו מתחיל לחזור בתשובה, הוא חייב לתת, לקבל את הכיבו, אוכל את האהבה הזאת, את התאורות, זה חושב בכלל יודע משהו? גם מתחיל לתאורות עיניי. גם, כמובן, אבל תכף נראה למה זה סיפורי מעשיות. אז דבר ראשון, לפני הכל, לפני הכל, קודם כל חייבים לספר... כל המעשה. מה? כל המעשה זה, זה סוג של ידיעה בבחירה. כן, נכון. זה היה שמקלטתי אותך. וזה בריאה זה בריאה. כל המעשה. על זה שנסתלק פניהם שהוא שכלם האמיתי, שזהו בריאת שינה, ואי אפשר לעוררם על ידי התורה, כמעט זה סיפורי מעשיות, שמלבישים בהם הפנים של התורה, כי עיקר בחינת השינה הנעל, שהוא הסתלקות הפנים של השכל כנעל, נמשך על זה שמתגבר הבלי העולם הזה, שהוא עולם העשייה על התורה. עכשיו, מה העיקר הבעיה? שמתגברים הבלי העולם הזה. מה זה הבלי העולם הזה? כן? שאני רואה פה עשייה, אני רואה פה עולם שכביכול מנותק מהשם. נכון? נכון? אז מה אני עכשיו צריך לעשות? לחבר את זה להשם. מה זה סיפורי מעשיות? סיפור... קודם כל אני מגלה לך שבתוך המעשיות של העולם יש שם תורה. כי זה חלק מהתורה. על ידי מה? על ידי סיפורי מעשיות של התורה, אני בעצם עוזר לך אחר כך שבכל מעשי העולם אתה תראה שיש שם תורה. שהכל תורה. עכשיו, סיפור זה מלשון ספיר ונעיר, שזה האור, כן, עוד לפני שהתחיל להתלבש בכלל,
בכל זה, ואז מתלבש בתוך מה? בתוך מעשיות, בתוך מעשיות העולם הזה. אז הסיפורי מעשיות זה גילוי של האור הזה בתוך המעשי העולם. ולכן, ודווקא על ידי זה אפשר להעיר אותו, ולכן המלבים אומר, כאילו נרדמתם בחק אבלי עולם. כן? וכמו שהסברנו קודם, בשיעור שעבר, שיש שבעה אבלים, כן? אבל אבלים אמר קהלת, אבל אבלים הכל הבל. אבל זה אחד, אבלים זה שתיים, אמר קהלת. עוד פעם, הבל אבלים, עוד פעם, אחד ועוד שתיים זה שש. הכל הבל זה שבע. כנגד, אומר רש"י, כנגד שבעת ימי הבריאה, שנוצרו שבעה אבלים. וכל אחד כלול עצמו, גם הוא משבע, כידוע. אז זה שבע כפול שבע, כמה יש לנו? 49, שזה הממתת שערים, כן? שהם נפלו לממתת שערי תומה במצרים, עכשיו משה רבנו כנגד זה צריך להוציא אותם מהשבעה אבלים. עכשיו, השבעה אבלים, כל אחד, השלמות שלו זה 10, כידוע, כן? אז זה 10 כפול שבע, זה 70. אז יש לנו ביחד 70 פנים של תורה. אז זה ה-70 פנים של תורה, שהם כנגד 70 שנותיו של אדם, כן? שעכשיו, בתוך ה-70 פנים של תורה, אני צריך עכשיו את הסיפורי מעשיות בקרב שנים, שהם בתוך השנים. איזה שנים? שנות, ימי שנותינו, 70 שנה. אז זה הסיפורי מעשיות בקרב שנים, שהם באים עכשיו לגלות לנו שיש האור הספיר, שזה הסיפורי, נמצא בתוך המעשיות, והמעשיות של העולם הם באלמנט, יש שם תורה מלובשת שם, ודווקא לזה זה אפשר לעורר אותם. וכן צריכים לעורר עוד סיפורי מעשיות, כי הצדיק האמת יודע תורה הנעלמת בכל מעשי העולם מתחילה ועד סוף. כן? אז הצדיק האמת יודע את התורה שנעלמת בכל סיפורי העולם. רבנו היה אוהב לשמוע חדשות, שיספרו לו חדשות, מה קורה בעולם. היו מספרים לו, מה? כן, כאילו, עכשיו מספרים לו, ואז זה היה עובד נושא תורה. כן, נראה, ביחיד. כן, הוא רבנו שמע את המעשה על נפוליאון, כן, שהוא היה זה, ואז הוא סיפר את המעשה בין מרבים שלו שהתחלפו. כן, אז עכשיו הוא היה צריך לשמוע את הכביכות הסיפור, ואז הוא מגלה את התורה הנעלמת בפני. עכשיו שהוא מגלה לך, שיש שם תורה, אז כבר גמרנו, אין מקום, לצערה לבלבל אותך יותר. כי מתי, איפה יכול לבלבל אותך? במסגרת הקדושה, הוא לא יכול לבלבל אותך. איפה לבלבל אותך? פה בחוץ, במעשיות, מראה לך כביכול, יש הפרדה בין מעשי העולם הזה לשם יתברך. כן? חס ושלום, כן? בא הצדיק, ומה מגלה לך? אין שום, זה הכל מעשי השם. זה סיפורי מעשיות, זה ספיר, והמעשיות הם מחוברים ביחד. כי הוא יודע שהוא מגלה שגם בכל מעשי העולם הזה, בכולם מלובש תורה נפלאה. על זה שיכול לספר סיפורי מעשיות מסקי העולם הזה, ולהלביש בהם הפנים של התורה, שעל זה הוא מגלה שהתורה הקדושה מלובש ונעלמת בכל מעשי העולם הזה, ועל זה זה מבטל השינה מהעולם. כן? ולכן הצדיק, הוא עושה לנו גזל שינה. תקדושה. הוא מבטל. למה אנשים לא רוצים את הצדיק? למה? הוא עושה גזל שינה. בלבל אותנו. כן. הוא ידע איך אנחנו נצליח לגלות. אז עצם העסק שלנו שאנחנו עוסקים בסיפורי מעשיות, זה כבר תרופה כזאת שהיא כבר תעורר אותך. היא תעורר אותך. אם היא קורא לי איזה משהו ואני רואה השגחה וזה, אז את אומרת... התחלת להתעורר. שאני אומר, הנה, השם התברך. אתה מתחיל להתעורר. אז אתה עירני. זה מצב עירני, כן. אז זה נקרא שגיליתי כן. במעשה, כן? הצדיק, כמו שאמרנו, הוא מגלה שבכל מעשי העולם יש זה, אז הוא גם עוזר לך אחר כך לגלות, הוא מאיר אותך. כמו שהכל יעשה תורה בזה. מה? מה שאמרנו תורה בזה. זה, כן, לכן הצדיק נקרא עיר וקדיש מנשמה ינחית. עיר כן, זה מלאך, ועיר זה לשון התעוררות. יכול להיות מה שאמרתי? מה? תורה חבד, הרבה אומר שיעשו מאמון ישראל תורה. כן, כן. למה זה לעבור? והסיפורים המכוערים שלכם. נכון. יעשו מהם תורה. נכון, נכון. יראו לכם שהכל סיפורים של תורה. כן. ועל זה זה מבטל השינה מהעולם שבא זה התגברות מעשה העולם על עבודת התורה, כנה.
מאחר שהוא מגלה שגם בכל מעשי העולם הזה מלובש תורה. כי עיקר יציאת מצרים שכולל כל הגלויות, הוא על ידי בחינת התעוררות השינה הנ"ל, שהוא על ידי סיפורי מעשיות בכל הכנ"ל. כי זה ידוע שהגלות הוא בחינת שינה. והגאולה היא בחינת התעוררות השינה. כמו שכתוב בשוב השם את שיבת ציון, היינו כחולמים. אז באיזה מצב היינו? מצב שינה. ועל כן נאמר בגלות, אור עלמא תישן השם. כן? אור עלמא תישן השם, הקיצה. ובישועה נאמר, ובגאולה נאמר, ויקץ כי ישן השם. והתעוררות השינה, שהיא בחינת יציאת מצרים, היא על ידי סיפורי מעשיות. ועל כן לא התחיל את התורה מהמצוות, ממצוות, כי מבראשית. הוא מספר כמה מעשיות ומלביש בהם את התורה, שהיא כל דברי התורה הקדושה מבראשית עד החודש הזה לכם, שהיא מצווה ראשונה. כי אז עדיין היה קודם מתן תורה, שעדיין לא התחיל להתגלות שום פנים מהתורה, והייתה עדיין כל התורה בהסתר ובאלם גדול. על כן לא היה באפשר להמשיך ולהעיר מיד סיפורי מעשיות הגבוהים של שנים קדמוניות הנ"ל. על כן הייתה עיקר הגאולה לדי בחינת סיפורי מעשיות של בקרב שנים. לכן בהתחלה צריך את הסיפורי מעשיות שהם בקרב שנים, שזה שייך לתוך המסגרת של ה-70 פנים של תורה, שזה השבעה הבלים, כמו שאמרנו, שהם כן הכלולים עשר. מה? לכן היה צריך אז להעיר אותה מהממתת שערי תומה, כן? ולכן היה צריך סיפורי מעשיות של בקרב שנים, שמבחינת 70 פנים לתורה. אז הסברנו שיש שבע הבלים, שבע כפול שבע זה 49, השבעה הבלים כל אחד כלול ב-10 זה 70. עכשיו אנחנו צריכים, עכשיו הם עדיין לא נפלו להסתרה כפולה. נפלו להסתרה אחת, כן? שהם עכשיו צריכים את ה... רגע, לא, עדיין לא, אין הסתרה בתור הסתרה. כאילו שזה שער 50 לא נפלו. כן, עדיין לא נפלו שער 50. שער 50 זה הסתרה בתוך הסתרה. אז עכשיו הם צריכים את הסיפורי מעשיות שהם שייכים בתוך ה-70 פנים, שזה העניין של ה-70 פנים של התורה, ולכן אני צריך את הסיפורי מעשיות של אותה תורה. יפה. עכשיו, זה הסברנו בעל פה, אני לא... כן, אני מדלק פה. עכשיו, שמשה רבנו, כמו שאמרנו, מוציא את עם ישראל מהפנים חשוכים, כן? וזה נקרא סיפורי מעשיות בקרב שנים. והוא גם מגלה לנו שבתוך המעשיות האלו גנוזה תורה. לכן זה חלק מהתורה. וכמו שאמרנו, אפילו תחסר עוד אחת מהסיפורי מעשיות של התורה, כל הספר תורה פסול. למרות שאני לא רואה פה תורה, אני לא רואה כאן, כן? עכשיו, נאמר בפרשת וילך, וחרה אפי ביום ההוא ועזבתים, והסתרתי פניי מהם, והיה לאכול. ומצאו רעות רבות וצרות, ואמר ביום ההוא, הלא, כי אין אלוהי בקרבי, מצאוני הרעות האלה, ואנוכי הסתר הסתיר פניי ביום ההוא, על כל הרע אשר עשה, כי פניי לאלוהים אחרים. שימו לב, יש לנו פה שני סוגי הסתרות. בהתחלה כתוב, ועזבתים, והסתרתי פניי. יש לי פה... סתרחת. אחר כך כתוב, אנוכי אסתר אסתיר פניי. כן? ונגד הפנים של התורה, אז יש לנו פעם אחת אסתר פנים אחד, ואחר כך יש לנו אסתרש בתוך אסתרה, כן? והתרגום האונקלוס אומר, ואנה סלק אסלק שכינתי מנהון ביום ההוא, כן? אני סלק אסלק את שכינתי מהם ביום ההוא. יפה. בזוהר נאמר, אני ישנה ולבי ער, כל דודי דופק. אמרה כנסת ישראל, אני ישנה בגלותא דמצרים, דאבו בניי בשיעבידו דקשיו, ולבי ער לנטרה להו, דלא ישתצון בגלותא. כן, אני ישנה בגלות מצרים, שהיו בניי בקושי השיעבוד, ולבי ער לשמור אותם, שלא יקרתו בגלות. אז השכינה שומרת עלינו, שלא נקרת בגלות, בשינה הזאת, כן? במצב של השינה הזאת, כן? ועוד גם נאמר בזוהר, אני ישנה ולבי ער, אני ישנה, אמר כנסת ישראל, אני ישנה מפיקודי אורייתא. אני ישנה ממצוות התורה. כן? עכשיו, חז"ל דרשו, עכשיו, סוף גלות בבל הייתה 70 שנה, וכשעם ישראל לא נגאלו בסוף גלות בבל, עם ישראל עכשיו נפלו לשנה רוחנית עוד פעם.
אבל הפעם הנפילה הזו הייתה יותר קשה. הרבה יותר קשה מהנפילה של מצרים. שומע אלי? הנפילה של גלות בבל... למה? כן, חשברוש זה היה בסוף גלות בבל. כן, משום שעם ישראל נפלו מכל השבעים פנים של התורה, ואפילו סיפורי התורה לא הועילו כדי לעוררם משנתם. ולכן דרשו חזל, ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד. מה זה ישנו? ישנו, ישנו להם מן המצוות. דרשו חזל במגילה דף י"ג עמוד ב'. אז באיזה מצב הם נמצאים? עכשיו המן בא, הוא אומר עכשיו, זה הזדמנות חס ושלום להשמיד, להרוג ולאבד. אתה יודע למה? כי עכשיו הם נפלו לשינה, כן? וגם דרשו חזל במדרש, מדרש רבה לאסתר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד. מה זה ישנו עם אחד? אותו שנאמר בו השם אחד, ישן לו מעמו. מי ישן? כי בכל השם יתברך ישן, למה? כי עובדה שהוא לא גאל אותם. אם הוא לא גאל אותם, סימן שהוא ישן לו מעמו. וגם נאמר ישנו עם אחד, ישן לו אותו שכתוב בו השם אלוהינו, השם אחד. דבר אחר, ישנו עם אחד, ישנים הם מן המצוות. כן? אז המן רצה לנצל את ההזדמנות שעם ישראל נפלו לשינה, כן? ואפילו סיפורי המעשיות של תורת משה לא יועילו להם להתעורר, כן? וגם אלוקיהם כביכול ישן מלהעיר אותם, כי הוא לא קם להעיר אותם בסוף 70 שנה, ואז הוא הפיל פור, והפור הזה נפל על החודש שמת בו משה, על חודש אדר, המן שמח. זאת אומרת, עכשיו גם משה לא יוכל לשוב ולהעיר אותם, כי הוא מת, כן? עכשיו, מה הייתה הטעות של המן, אומרת הגמרא? המן ידע שהוא מת באותו יום, אבל הוא לא ידע שהוא נולד באותו יום. כן, אומרת הגמרא, יפיל פור הוא הגורל תנא, כיוון שנפל פור בחודש אדר... או, יפה. תנא, כיוון שנפל פור בחודש אדר, שמח שמחה גדולה, אמר, נפל לי פור בירח שמת בו משה רבן. והוא לא ידע שבשבעה באדר מת משה רבנו, ובשבעה באדר נולד משה רבן. עכשיו לכאורה, אם אנחנו מדברים על לידה גשמית, אז מה זה מועילי שהוא נולד בזיין באדר? אם הוא מת, אז גמרנו, כבר לא יכול לפעול יותר, נכון? מה אכפת לי שהוא נולד באותו תאריך? אז פה לא מדובר על לידה גשמית, פה מדובר על לידה רוחנית. באותו יום שהוא מת, הוא נולד מחדש. זאת אומרת, משה רבנו בא אלינו בצורה חדשה ויותר משוכללת. כל דור, כן, עכשיו, הוא מת, אבל הוא בא באיזה צורה? בצורת מרדכי. לכן אמרו, מרדכי בדורו, כמשה בדורו, כן? כן. ולכן איש, דרשו חז"ל, איש יהודי היה בשושן הבירה, הוא שמו מרדכי, איש מלמד, מי נקרא איש? משה. מלמד שהיה מרדכי שקול בדורו כמשה בדורו, דכתיב האיש משה ענב מאוד, כן? ועכשיו החז"ל גם עושים מין משוואה כזאת, מה משה עמד בפרץ, דכתיב, ויאמר להשמידם לו למשה, משה בכירו עמד בפרץ לפניו, להשיב חמתו מהשחית, אף מרדכי כן, דכתיב דורש טוב לעמו ודבר שלום לכל זרעו. מה משה לימד תורה לישראל, דכתיב ראה לימדתי אתכם חוקים ומשפטים, אף מרדכי כן, דכתיב דברי שלום ואמת, הוא כתיב אמת קנה ואל תמכור, כן? זה מדרש רבה לאסתר. זאת אומרת, אחרי שעם ישראל נופלים להסתרה בתוך הסתרה, לכן דרשו גם חז"ל, ואנוכי אסתר אסתיר פניי, זה נאמר על מי? על אסתר. זאת אומרת, הם נופלים עכשיו להסתרה בתוך הסתרה, הם נופלים מכל השבעים פנים של תורה, ולמרות שיש להם את תורת משה, הם ישנים, ותורת משה לא מועילה להם עכשיו, אז משה חוזר בצורה... בצורה משודרגת, ומספר להם עכשיו סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות. מה זה סיפורי מעשיות של שנים קדמוניות? זה מגילת אסתר. מגילת אסתר, שמה עושה מגילת אסתר? מגלה את ההסתרה.
מגילת אסתר, המטרה שלה לגלות את ההסתרה. עכשיו שימו לב. עכשיו נאמר, שנייה אחת. נאמר במשלי, והיה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום. כן? מה זה והיה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום? תרשו חז"ל, קודם שנברא העולם, הייתה תורה כתובה ומונחת בחיקו של הקדוש ברוך הוא. ואומרת שירה עם מלאכי השרת. שנאמר, והיה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום, משחקת לפניו בכל עת, משחקת בתבל ארצו. זה הבת מלך, שעליה אנחנו מדברים במעשה מעבדת בת מלך, שמה הלך לנו לאיבוד? התורה הזאת, המאור שבתורה. עכשיו, התורה הזאת, היא המאור שבה בתורה, כן? זה חלק שמאיר בתורה. זה לא איזושהי תורה שמלובשת בתוך אותיות, כן? זה משהו, והייתה גם כתובה, אש שחורה לגבי אש לבנה, ובא, הסתכל קודש הבריחו, וברא אלמה. קודש הבריחו הסתכל בתורה הזאת, ואיתה, ולכן הוא ברא אלמה, הוא ברא העלמה, הוא ברא הסתרה. עכשיו, בשביל מה הוא ברא הסתרה? אז שוב, אנחנו חוזרים. מי יצק עליכם רוח תרדמה? ומי, למה? כדי להעיר אותך. כדי להעיר אותך שתתעורר. למדנו קודם שאני ישנה ולבי... למדנו קודם כשהייתי בבית המקדש, אומר רש"י, שהייתי שלווה ושקטה, כן? נואשתי, הייתי מעבוד הקדוש ברוך הוא כישנה ונרדמת. זאת אומרת, מה גרם לייאוש הזה? המצב של השלווה והשקט. המצב שהכל בסדר, הכל נפלא, והכל זה. זה ייאוש שבא מהצלחות. יש ייאוש שבא מכישלונות, ויש ייאוש שבא מהצלחות. אתה כל כך מצליח, אתה מרגיש, אתה מפסיק לחפש, אתה נרדמת. יפה, אז זה הסתכל באורייתא, וברא אלמה, כן? אמר רבי שמעון בן לקיש, שני אלפים שנה קדמה התורה לבריאתו של עולם, כן? הדאו דכתיב, והיה אצלו המון, והיה שעשועים יום יום. ויומו של הקדוש ברוך הוא אלף שנים, דכתיב כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול. אז יום יום זה פעמיים, שני אלפים. כך אמר האלוהים לישראל, עד שלא בראתי את העולם הזה, אני קורא לכם סדרת מדרשים עכשיו, כן? זה עוד מדרש. עד שלא בראתי את העולם הזה, התקנתי את התורה, שנאמר, ויהיה אצלו המון, זה מדרש רבה לשמות. ובמדרש רבה לשיר השירים, הם חוני בשם ריש לקיש. עד שלא בראתי את העולם, כלומר עוד לפני הבריאה, התקנתי את התורה, שנאמר, והיה אצלו המון. לא תדאגו, יש פתרון. אגב, דיברתי על זה, דיברנו על זה עכשיו בשיעור האחרון, במשי. לכאורה היה צריך לומר, והייתי אצלו המון. מה זה והיה אצלו המון? לשון העתיד. זה התורה שבאמת הייתה קיימת בכוח, אבל היא מתגלית דרכנו, דווקא דרכנו פה בעולם, בתוך כל הבלגן והירידות וההסתרות, מתוך החיפוש שלנו. אז לכן הגילוי שלה הוא דווקא פה, ולכן על שם העתיד, והיה אצלו המון. בחוניה בשם ריש לקיש, שני אלפים שנים קדמה התורה לבריאתו של עולם, מה הטעם, והיה אצלו המון ויש אנשים יום יום, ומה שהקדוש ברוך הוא אלף שנים, שנאמר כי אלף שנים בעיניך, כי יום אתמול, כי יעבור. יפה. השלה הקדוש, כן, כותב, והנה יש שתי תורות. אחד, התורה ניתנה לנו מסוד, דו פרצופים, תפארת וממלכות. דו, זה, הוא כותב את זה עם ראשי תיבות, בלשון דחר ונוקבה. דחר זה המשפיע, והנוקבה זה המושפעת. התורה הזאת נבנית גם מההשפעה שהקדוש ברוך הוא משפיע עלינו את התורה על ידי משה רבנו, כן? וזה התורה שבכתב, והתורה שבעל פה נוצרת מתוך שימת הלב של החכמים. לכן התורה שבעל פה גם נקראת תורת הלב. הם שמים לב לדבר, ואז מתוך זה הם מגלים את התורה, זה נוקבה, כן? מההתעוררות של הזכר והנקבה ביחד, שזה הקדוש ברוך הוא ועם ישראל, כן? כמובן על ידי משה, כן? אז נוצרת התורה הזאת. זה תורה אחת, כן? שהם תורה שבכתב ותורה שבעל פה. זה אמת אפילו הרב, זכרו תורת משה עבדי. זכרו, זה משום זכר. כן.
ועליהם רמז, מן השמיים ישמיעך את קולו, זה מן השמיים, ועל הארץ הרחה את ישוע הגדולה. אז יש לנו פה שמיים, אומר, שמיים וארץ הם דו פרצופים כנודע. השמיים זה בחינת דוחה, וארץ זה בחינת נוקבה. אמנם, יש תורה קדומה, אומר השלה, והיא גנוזה בסוד אור הגנוז. התורה הזאת, זה בחינת, זה אור, זה הערה בלב. זה משהו שאני לא, זה לא משהו של, שברגע שאתה זוכה להערה הזאת, אז אתה מתעורר. כן? אז אתה עירני. זה לא מילים. כן? זה מה שקראנו לכם מהאור עיניים. שהעיקר זה לזכות להגיע לאור הגנוז, כן? ואם לא, אתה עסוק רק במילים, אז זה לא המטרה. זה רק, לכן כתוב, המאור שבא מחזירו למוטב. אז מה זה התורה הזאת? זה תורת התשובה. התורה שקדמה לעולם היא תורת התשובה. לכן המאור שבא מחזירו למוטב. וזה האור הגנוז, כן? שעליה רמזו רזל, התורה קדמה לעולם 2000 שנה, כן? גם יש להם שיפן בחזל פעם רזל. זה אותו דבר. זה רבותינו זל, זה... כן, זה חזל. זה חזל. יפה. אז עכשיו בעצם עשינו... עכשיו, מה קורה? אז עכשיו, כדי לעורר אותנו מהשינה שבחינת שנפלנו מכל ה-70 פנים של תורה, כבר אי אפשר עם הסיפורי מעשיות של התורה שבתוך ה-70 פנים. למה? כי גם משם נפלנו. אז אנחנו חייבים עכשיו איזה תורה מאורייתא דעתיקה סתימה, מהתורה הקדומה. ולכן המגילת אסתר זה בחינת סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. שנים קדמוניות הכוונה מ-2000 שנים שקדמו לעולם, כן? מהתורה שקדמה לעולם. ולכן היא מסוגלת להעיר אותנו מהשינה, ולכן עם ישראל, כן? וזה רק גורם מתוך מה? מתוך מצב של עת לעשות להשם הפרו תורתך. לכן כתוב על מרדכי, ויעבור מרדכי, שאסתר אמרה לו, כן, שצומו עליי, לילה ויום 3 ימים, ובין תוכם היה פסח, כן, הליל הסדר, אמר לה מרדכי פסח, כן, אמרה לו, זקן, כן, הוא היה ראש סנהדרין, אתה זקן שבסנהדרין ותאמר דבר כזה, אם אין ישראל פסח למה? אתה דואג למה אתה דואג? לישראל או לפסח? דואג לפסח, אני דואגת שיהיה עם ישראל בכלל. עכשיו, מה היא עושה? ויעבור מרדכי, מה הוא עשה? הוא ביטל את הפסח. כי התורה הזאת היא מתגלית מאיזה מצבים? דווקא ממצבים שאנחנו חרגנו מחוץ למסגרת התורה. אז מתגלית תורת התשובה. כן. לכן, עת לעשות לשם הפרו תורתך, זה גם מלשון הפרה וגם מלשון פריון. אתה גורם שהתורה הזאת היא... פרה ורבה, כן? הפרו תורתך. אז התורה, אתה מפרה אותה, כן? אתה מגלה עכשיו את, ה, את, ה, את, ה, את האור הגנוז. והאור הגנוז, כמו שאמרנו, זה לא משהו שאני יכול עכשיו... כן, זה אינסופי. זה הרגשה, לא? זה הרגשת הלב. זה הרגשת הלב. זה משהו ששייך להערה. להערה שמאירה לך בתוך הלב, כן? זה מה שהיא אמרה לא. מה? הוא לא הפר את הפסח. נכון. נכון. אסתר. מי זאת אסתר? אסתר זה המצב של הסתרה בתוך הסתרה. היא מלמדת אותך, הפרו תורתך. כן? ואז מה זה גורם? שעכשיו מתגלה אור כזה גדול שהפסח הוא כעין ואפס לעומתו. לא רק הפסח, כל המועדים בטלים. במאה פורים אינם בטלים. למה? כי כל המועדים... הם בתוך המסגרת הזאת, כן, כדי, זה כמו נר, נר שמאיר לנו בחשכת הגלות. אבל הפורים זה, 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 זה אור יום, כן? זה אור של, של, של הגאולה. אז מה אתה עכשיו מסתובב לי עם נר בצהריים? מה, אתה טמבל? מסתובב לי עם פנס? מה? בלילה אתה מסתובב לי עם פנס, אני מבין. כן, אתה צריך פסח. לעתיד לבוא, מה אתה צריך פסח? מה אתה צריך שבועות? מה אתה צריך סוכות? זה אור, מה צריך עם כיפור? זה אור הרבה יותר גדול מזה, כן? זה האור של השאלה, כן? לכן כל המועדים בטלים, ומי הפורים נם בטלים, כן? לא יפתלו. כי זה האור של העתיד. אבל בפורים אנחנו זוכים להתעוררות השינה על ידי סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. עכשיו שנפלנו לשינה עוד יותר גדולה, אז בא רבנו ומגלה לנו 13 סיפורי מעשיות,
שסיפורי מעשיות האלו הם, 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 הם השורש של ה-13 תיקוני דיקנה, של ה-13 של המידות הרחמים, כן? שזה סיפורי מעשיות של התורה הקדומה, כן? המקורית, מה שנקרא, כן? עכשיו, כנגד זה, אין שום חושך שהוא יכול להחשיך את האור הזה. אם אדם רק ייקח את זה ברצינות, כמו שאמרנו, אז ויבין שיש פה אור כזה גדול, אז לכן עשיתי הקדמה כדי שנבין לקראת מה אנחנו עוקבים. עכשיו, בין הדברים... מה? לא נשאר לנו הרבה זמן, אבל נקרא קצת ממעשה א', כן? נתחיל קצת מעשה א', מסיפור מעשיות. יש לנו איזה 10 דקות ככה. אני אמרו, חשב, מתחילים היום. כן, עשייה שנשמע, כן. לא, הייתי חייב לסיים את ההקדמה הזאת, כי זה היה רק... כן. הקדמה חשובה, הרבה אנשים גם בתור ברסלב לא יודעים את הדברים האלו, כן? מאוד אשריים שהם מקיימים בתמימות, זה גם נפלא מאוד, אבל... לא, אין. טוב. טוב, אנחנו נתחיל בעזרת השם, 10 דקות, עוד 10 דקות. ענה ואמר. בדרך סיפרתי מעשה שכל מי שהיה שומעה, היה לו הרהור תשובה. כל אין שאלה, כמו שאמרנו, כל התורה הזאת של רבנו, מפת סיפור מעשיות, זה לעורר, להכניס לנו הרהור תשובה. כשאדם זוכה להרהור תשובה, כן? מבחינה מסוימת, מה זה מבחינה מסוימת? מבחינה הלכתית, כן? הוא הופך מרשע גמור לצדיק גמור בהרהור אחד. עוד לא עשה פה כלום. הוא לא עשה שום דבר. הגמרא אומרת שאם אדם מקדש את האישה, הלכה, וזה נפסק על הלכה גם. אדם עכשיו מקדש אישה ואומר לה, הרי את מקודשת לי על מנת שאני צדיק גמור. זאת אומרת, אם אני צדיק גמור, את מקודשת. אם אני לא צדיק גמור, אז היא לא מקודשת. עכשיו, שם לה טבעת, אחרי הטבעת לא עשה שום שינוי בחיים שלו. עכשיו אתה מסתכל עליו, הבן אדם הזה גמור. צדיק אני לא יודע. הצדיק אצלו גמור, הבחינת צדיק אצלו במצב גמור. אתה אומר איזה צדיק ואיזה גמור, כן, על מה אתה מדבר, כבוד הרב? ולהלכה נפסק במצב כזה שהוא חייב לתת לגט. למה? שמא ירער תשובה בדעתו. אולי הוא יראה באותו זמן שהוא שם לה טבעת, יראה לו תשובה. שם לה טבעת, ואחר כך חשב על זה, אמר לו, גדול עליי, ירדתי מזה. עכשיו, זה הכל בלב. הכל בלב. הוא לא אומר לך כלום, הוא לא מראה כלום, אתה לא רואה שום דבר. ובהירור תשובה הזה, הפך הבן אדם לצדיק גמור. אז זה רק להסביר קצת מה זה הירור תשובה. זה לא... משהו שמע בכך, כן? אבל אחרי שבוע, אני שמעל. כן. שרשי אומר... באשר הוא שם. באשר הוא שם. אז רשי אומר שהוא צדיק. כאילו, המלאכים אמרו לקדוש ברוך הוא... טוב, הוא נגיד לעתיד, מה שהוא עתיד לעשות. מה אמרו למות? שעתידים לעתיד... אז רגע, אז... להרוג בניך בצמא, אתה... אז רשי אומר שעכשיו הוא היה צדיק, אבל עכשיו הוא צדיק. כן, אבל שם זה לא עניין של יראו תשובה. מה עשה אבל שהוא צדיק? כן, אבל פה זה עדיין לא מספיק, ראייה מספיק חזקה לעניין של יראו תשובה. לא עשה כלום. יכול להיות שהוא עדיין לא חטא. הוא לא חטא. לא, הוא צעק. כן. התפעל על השם. אז רצון, ויראו תשובה, אז זה... מה? זה בכלל לא פשוט, כן? למה הרבה אומר, בדרך סיפרתי מעשה? נראה לנו כאילו זה מין הקדמה, כן? לסיפור. כן? בדרך סיפרתי מעשה. באמת, כל העניין של המלאק, הוא יכול לקרר אותנו, מתי? בדרך. כשאתה בדרך. כשהיית במצרים, הוא לא התעסק איתך. כשכבר הגעת לקדושה לארץ ישראל, הוא גם לא מתעסק איתך. איפה הוא מתעסק איתך? כשאתה בדרך. ומתי? כשאתה עייף ויגע ולא יראה אלוקים, ואתה הגעת למצב של רפידים שרפו ידיהם מן התורה, אז בא המלאק. זה מה שקורה עם הבעל תשובה. כשהוא לא התחיל את דרך התשובה, המלאק לא מדבר איתו, אין לו מה לדבר איתו. כשהוא כבר הגיע ליד, והוא כבר באורות, מה שנקרא, גם לא מתעסק איתו. מתי הוא מתעסק איתו? שהוא במצב, בדרך,
הוא יצא ממצרים, הוא יצא מהתאוות, מה שנקרא, ועוד לא הגיע ל... ועוד לא הגיע לתיקון, ועכשיו, ועכשיו הוא במצב לא כאן ולא כאן. כן? זה כמו שאמרתי, זה בחינה של ארוסה. כן? לפני שהתחתנה הייתה מותרת על כל העולם. לפני שהתארסה. אחרי שהתארסה, הרי פעם היה אירוסין, היו נותנים את הבת, ואז אחרי שנה הייתה נכנסת לחופה. אז מנתינת הטבעת, בעת כניסת החופה, היא אסורה על כל העולם וגם על החתן. כי הוא עדיין לא נכנס לחופה, בקידושין, כן? אנחנו עושים את החופה והקידושין בבת אחת, כן? כדי שלא יהיה מכשול. כי היו כאלו שלא הבינו, חשבו סתם את המתנה, טבעת, והיא לא, היא חושב שהיא עדיין... אבל היא אשת איש. היא אשת איש מדאורייתא. רק שהיא עדיין אסורה. עכשיו, הרוסה זאת להיות אסורה. אז עכשיו היא, לפני כן היא הייתה מותרת על כל העולם. אחרי החתונה היא מותרת על בעלה, על כל פנים. בין לבין היא אסורה על כולם, גם על בעלה. כן? זה המצב בדרך הזה. אתה יצאת ממצרים, יצאת מהתאוות, אבל עדיין הדרך, יש דרך ארוכה. אז עכשיו פה אני צריך את הסיפור. פה אני צריך את המעשה. לכן בדרך סיפרתי מעשה שכל מי שהיה שומעה, שמיעה תליה בליבה. אתה יכול לשמוע עם האוזניים, ואתה יכול לשמוע עם הלב. איך אומר שלמה מלך, ונתת לעבדך, לב שומע. שמיעה זה אמיתית, היא הבנת הלב. זאת אומרת, אתה תשמע את המעשה. הלב שלך ישמע את המעשה, ממילא לך הערות תשובה. בהכרח. זה, אם לא, אם אין עבור תשובה, כי לא שמעת. כן? עכשיו, שמיעה זה הבנה. כי חז"ל אמרו על שמע ישראל, שמע, קבל ואבן, בכל לשון שאתה שומע. כלומר, אם אתה עכשיו שומע אנגלית, מה זה שומע אנגלית? אני למשל שומע את כל השפות. סינית אני גם שומע. אני יכול לקרוא בסינית? למה? כי אני לא מבין את זה. בכל לשון שאתה שומע, הכוונה, פשט, בכל לשון שאתה מבין, אז אני עכשיו אקרא, כן, listen, ישראל וכו', כן, אני יודע, כן, את התרגום של המילים, ואני מבין את זה, אני יוצא ידי חובה. אם אני לא מבין את זה, אני לא יצא ידי חובה, נכון? נכון? אני אקרא את המילים, אני אבל לא מבין, אני יודע לקרוא אנגלית, אני לא כל מילה אני מבין. סתם, כן. אז אני יצא ידי חובה? לא. מתי אני יצא ידי חובה? כשאני מבין. אז שמי, אז ההבנה. כן? עכשיו, אם אתה הבנת את ה... פירוש המילולי של המילה, ולא הבנת את המשמעות האמיתית של המילה, עדיין לא הבנת. לכן ההבנה תלויה בלב. אם הלב שלך לא הבין את זה עדיין, אתה עדיין לא הבנת. אתה לא שמעת את זה. לא שמעת את הסיפור. לכן, ברדיה סיפרתי מעשה שכל מי שהיה שומעה, שרבן אומר שכל מי הכוונה לגדול שבגדולים עד הקטן שבקטנים. לא משנה באיזה מדרגה הוא נמצא. ממילא היה לו עירור תשובה, וזו. מעשה במלך אחד, שהיו לו שישה בנים ובת אחת, ואותה הבת הייתה חשובה בעיניו מאוד, והיה מחבבה ביותר, והיה משעשע עימה מאוד. אז דיברנו על כך שהשישה בנים, השישה בנים הם זכרים. הבת היא נקבה, היא מקבלת. הם משפיעים והיא מושפעת, כן? זה בחינת שישה סדרי משנה, שזה כנגד התורה, המכתיבה לנו מה לעשות, כן? שזה זכר, אומרים לך תעשה כך, אל תעשה כך. יש לנו שישה מצבים, תמה, טהור, מותר, אסור, כשר, פסול. כנגד זה שם שישה סדרי משנה, שמבררים לי מה תמה, מה טהור, כן? וזה זכר, זה מורים לי מה לעשות. הבת זה התעוררות הלב משלנו, כן? זה החלק החיפוש הזה, כן? מי שהלך לאיבוד בסופו של דבר, זה לא השישה בנים. מה שהלך לנו לאיבוד, זה הבת, כן? אז למלך היו מעשה במלך אחד. מה היא נראה מזה? מה? זה הערעור תשובה, זה האמונה, זה השבת, זה החיפוש. למה זה? למה בדרך סיפרתי מעשה? למה דווקא מעשה שאני אספר לך, הוא יגרום לך את הערעור תשובה? זה מה שדיברנו בהקדמה. זה ההקדמה. שאני אספר לך,
כשאני מספר, ספר, סיפור, זה בא, זה בחינת ספיר ונהיר, זה האור שעוד לא התלבש, איפה הוא נמצא? בתוך המעשה, שזה המקום הכי הכי נמוך, בתוך המעשה יש שם תורה. זה האור של הידיעה בבחירה. אני אספר לך שכל מה שעובר איתך זה הכל מעשה, כן, כן, הבחירה זה המעשה והידיעה זה הסיפור. הכל היה סיפור. סיפור, כן. הסיפור הזה, שמה שקורה, זה הכל היה כבר מתוכנן מראש. טוב, אבל עכשיו אתה יכול לסתם. כן, כן, כן. אבל אתה עכשיו נכנס לנישה נורא עמוקה. אז רבי גבר. השם עושה גבר זה, שאני מתגבר ביחד. כן. בכל אופן, אבל אתה באת איתה חשובה בעיניו מאוד. זה התכלית של כל הבריאה, בעצם הבת הזאת. זה כללות לשמות ישראל. והיה מחבבה ביותר, כן? והיה משעשע עם המאות. לכן, והיה אצלו המאות, היה שעשועים יום יום. שהוא משתעשע איתה, כן? זה היה שעשועים. טוב, רק התחלנו את הסיפור. אפשר להגיד כמה קודם, מה המלך אחד אבל? מה? מלך אחד. באמת, המלך, לכאורה המלך זה לשון יחיד. לא צריך לומר מבחינה ספרותית, לא צריך להגיד מעשה במלך אחד. מעשה במלך שהיו לו שישה בנים. המילה אחד מיותרת. נכון? לכאורה. לכאורה. אז קודם כל זה לא מיותר. למה זה לא מיותר? כי ביום ההוא יהיה השם אחד ושמו אחד. וחזל שאלו וכי העידנה לב אחד הוא? עכשיו הוא לא אחד? אלא, העידנה אנחנו מברכים על הטובה, הטוב האמיתי, ועל הרעה, דיין האמת. נכון? זאת אומרת, מבחינתנו ההנהגה של השם מחולקת לשניים. אם אתה רואה הנהגה מחולקת, ואתה רואה זה טוב, זה לא טוב, זה השם עשה טוב, פה לא משהו, כן? אז השם לא אחד איתך. אתה לא רואה את האחדות. אז עכשיו הוא לא אחד מצידנו, לא מצידו. מצידו הוא תמיד אחד, זה לא משנה. אז בהתחלה הוא היה אחד. לעתיד לבוא, הוא יחזור להיות אחד. בין לבין זה הבדרך, כן? זה הבדרך של מה? של להחזיר את המצב לקדמותו. זה הסוד של פותח את ידיך, אל תקרא ידיך אלא יהודיך. זאת אומרת, שתי הידיים היו באמת יד אחת שנפתחו לשניים. עכשיו, הם לא נפתחו לשניים כי הם באמת שניים, כן? אלא זה בעינינו נראה שניים. אדם שמרכיב משקפיים, מסתכל נקודה, יכול לראות אותה שניים. עכשיו, אחד שרואה טוב, אומר, אתה, תגובר שאחד שואל, שאתה בשביל, אבא, מה זה פה זה? הוא אומר, אתה רואה את שני העצים האלו, הוא רואה את זה ארבע. הוא אומר, אבל יש פה עץ אחד, אבא. כן, אבל יש פה עץ אחד. אז הוא רואה נקודה שהיא שתיים, אבל היא באמת אחד. עכשיו, כל האשליה הזאת, זה מצידנו, מצד המקבלים. אז השם באמת הוא אחד, הכל אחד. רק למה אני רואה את זה שניים? כי אצלי הדעת מבולבלת. עכשיו, לכן אני צריך את הסיפור הזה מתי? דווקא בדרך. לכן בדרך סיפרתי מה זה. בדרך, במצב הזה שבדרך, עד שנגיע ליעד, אז ביום השם אחד ושמו אחד, בינתיים צריך את הסיפור הזה שיגלה לי שכל המעשה הוא עדיין קשור לסיפור, לאור שהוא ספיר ונהיר, כן? שזה ביחד, זה מחובר ביחד, ואז בעזרת השם נזכה לגאולה שלמה.